קורא בספר שמעון בן נעים. חברות מסוג חדש. הוא חבר של כל הערכות, של כל העיתונאים, של כל הסופרים, ואפילו של כמה אומנים מרכזיים, שלא לדבר על מוזיקאים. עובד באחת ההוצאות, יושב לכתוב, סוגר את הטלפון, פותח, סוגר, פותח, סוגר, ומהם להתאבד ב-SMS'ים. מחליט להתקשר אליי, ולא יודע שמשורר מתאבד כמעט בכל שיר ושיר. אני לא עונה לו, רק מקשיב. אתה חבר שלי, הוא שואל? כן, אני משיב, למרות שלא ראיתי אותו כבר חצי שנה. אז מה משמעות החיים? הוא שואל. שברי גורמטים. על חודו של עיפרון שטוף שמיים מתנדנדת, מחכה שכדורי שירתה יעטרו מטרות במטווח. היא מחליפה שערות במלח ומתבוננת בראשו הכהה. לאחר מכן היא מתרוממת, פותחת סחרים של אקונומיקה, מבטיחה שורשים קימיים לא צבועים, ומתחדדת בכישלונות הסדינים שחזרו איתו מהכביסה, והוא עדיין אילם. איילות. מה עושות האיילות כשהן מדוכאות? מה עושות האיילות כשהן נכבשות? אל תפחדי להדליק סיגריה בסיגריה. מה עושות האיילות כשהן מתחלקות לקבוצות בתוך קופסאות? מה עושות האיילות כשמגיעה עונת הציד? מה עושה האיילה הרעבה כשהיא פוגשת את עצמה במחלה, בליקוי הריח של בוקר, ומבוקר קטן הרצון לנשיקה? מתוך ספרו החדש של מתי שמואלו, למה אני לא כותב שירי אהבה ישראליים, ספר שלב השלישי של המשורר, חבר בתנועת גרעין התרבות, יצא להוצאת נהר וסיוע קרן רבינוביץ לאומנויות, תל אביב, קרא שמעון בן נעים. שמונה ותשע.